סדר טפוני ותהיה איתי בקשר, צמר מים סדר טפוני ותהיה איתי בקשר, צמר מים ותספור איתי עד 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 יאללה ביט בלגן ביט בלגן ביט ביט בלגן ביט בלגן ביט זיסטגן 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 ביט I love you do wanna בגלים בגלים תביטו תגדה I love you do wanna הבנים הבנות איזה גוף עליי, מגרות הכל עליי, וואלה שוב, לא כדאי